היי, שלום, שמי נאוריי, מלך החיות, ואני מדריך ומפעיל ילדים באמצעות בעלי חיים. אני עובד במעונות, משפחתונים, גנים של ילדים, מתנסים, ימי הולדת ואירועים מיוחדים. אצלי חוג חיות זה מתחלק לשתי קבוצות. יש את הקבוצה של הילדים שאוהבים את החיות, ויש את הקבוצה של הילדים שמפחדים מהחיות. לשניהם זה נורא נורא חשוב החוג, כי הקבוצה של הילדים שאוהבים את החיות הם הקבוצה שמממשים את החלום ואת ההגשמה והאהבה שלהם לחיות. והקבוצה של הילדים שהם מפחדים מהחיות הם הקבוצה שהם עוברים איתי שלב אחרי שלב אל הפחד, אל המניעה, ככה שלב אחרי שלב, ולהגיע לביטחון ולרגש שלהם, וככה הם מעצימים את הביטחון העצמי שלהם. הדבר שחיבר אותי וגרם לי להגיע למקום הזה זה האהבה נטו לילדים והאהבה נטו לחיות. מכיוון שאני על עצמי היה חסר לי שהייתי קטן את הפעילויות עם החיות, והיום אני מגשים לכל ילד את האהבה, את הביטחון, את הרגש עם החיות מחמד. אני מזמין אתכם להצטרף אליי לדף הפייסבוק שלי, נאוריי מלך החיות, נאוריי חן. תודה רבה, אוהב אתכם, להתראות.